גיל החליט להציע ניסויים לענת. הוא קנה זר פרחים יפה וחיכה לה בבית הקפה בהתרגשות גדולה. האם ענת תסכים? האם ענת תסכים? היי. היי. יוא, אני מצטערת שאני איחרתי. לא נורא. מה נשמע? ברוך השם, מה שתומך? טוב, תודה. אז יופי. אני... טוב, אני אגיד, אני... וואו, הבאת לי פרחים, איזה יפה. יואו, איזה מקסים, גיל, איזה יופי. וואו. אתה יודע כמה חיכיתי להצעה הזאת? באמת? וואו, יואו. אז כן? יואו, איזה מקסים. לא? יואו, גיל, אני מה זה מצטערת? אני לא יודעת. פשוט פתאום התחלתי לחשוב שאולי אני בעצם רוצה להתחתן כי אני פחדת להישאר לבד, ולא באמת כי אני רוצה להתחתן, זה... אני פשוט חשבתי ש... לא, הפרטיות פתאום ו... נהיה מוגבלים יותר ב... אני פשוט מתלבטת כי אני מבולבלת, אני לא יודעת אם... אתה מבין? אני... כן, אני... אני גם מתלבט, אני... כן? יש לי התלבטות כאילו, כן. מה, באמת? לא, אני מבין, בטח שאני חשבתי על זה גם, את חושבת שלא חשבתי? אני יודע שאני הולך לאבד חלק גדול מהעצמאות שלי, אז... כן? חשבתי על זה, בטח. באמת? כן. אבל לא, אבל מצד שני זה דווקא יכול להיות טוב, כי זה שווה, ככה אנחנו יכולים להיות ביחד. מה מניע אותנו להתחתן? האם הפחד להישאר לבד? האם אנחנו באמת מאבדים את הפרטיות שלנו? או חלק מהעצמאות שלנו? מדוע להיכנס למסגרת הנישואים? שלום לכם. כשהייתי ממש ילד, הייתי מאוד מחובר להורים שלי. אני ילד של אמא ואבא. תמיד הייתי איתם, ישנתי איתם. יצאתי איתם לחופשות, הייתי מאוד מחובר אליהם. הייתי בן זקונים, אני עדיין בן זקונים. ותמיד שהייתי ברגעים כל כך מושלמים של אהבה וחיבור, אמרתי לאמא ואבא שלי, נכון שלעולם לא ניפרד, תמיד נהיה ביחד, לעולם לא אעזוב אתכם ואתם לא תעזבו אותי. ואז אבא שלי אמר, זה לא כל כך אפשרי, כי אתה בסוף תצטרך לעזוב אותנו. אמרתי לו, אבל למה, למה? אמר, כי זה מה שכתוב בתורה. על כן עזב איש את אביו ואימו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. שלום כבוד הרב שמחה כהן. שלום וברכה עודד. אכן זה ציווי, זאת המלצה? באמת חייבים לעזוב את אמא ואבא ולהתחתן? אתה שואל שאלה מאוד מעניינת. רוב המפרשים מסבירים את הפסוק על כן יעזוב איש את אביו ואימו ודבק באשתו כתיאור מצב. כלומר, התורה מספרת מדוע בנים עוזבים את ההורים, משום שאדם וחווה עזבו את האדמה והתחתנו אחד עם השני. ואת התהליך הגני הזה הם הורישו לילדים שלהם עד היום. רוב המפרשים מפרשים כך. מעניין שהמהר"ל ורבינו בחיי מסבירים שזה ציווי. ציווי. כן? אדם אסור לו להישאר לבד, להיות רווק, זה דבר שהוא נותר ללא ברכה, ללא הצלחה. זה, הרווק הזה זה בעיה גדולה מאוד. כלומר, בעוד שלנו נראה שהנשוי הוא כבול,
ויש ביטוי בגמרא, ריחיים על צווארו ויעסוק בתורה, אבל על פי תפיסת היהדות, השלימות זה חזרה למקור של אדם וחווה שהיו יחד. ולכן אתה רואה את זה שאדם בגיל מסוים מתחיל להרגיש שהוא רוצה להיפרד מההורים ולהתאחד הוא עם אישה או אישה עם איש. אז זה די חובה, המלצה מאוד דחופה, מאוד כן. חשובה, כן. ומצווה מאוד גדולה להתחתן. אין ספק. ואני יודע שהחיבור הזה הוא בעצם כל הסיפור כולו. אם אני מסכם את מה זה. מה אומרת כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא ברכה, בלא טובה, בלא חומה? תאר לעצמך עודד, הוא אפילו לא קרוי אדם. תאר לעצמך, הוא כאילו עוד לא נולד. כשאתה אומר מזל טוב בחתונה לחברים, תדע על פי תפיסת היהדות, זה מזל טוב ללידה. זה לא משנה שהוא כבר גדול או היא גדולה. יפה. והרווק הזה בעצם, רק למילה סופית, אם הוא לא יתחבר לאישה, הוא נשאר עם איזשהו משהו חסר. הוא רק וב, כמו שאומרים. הוא אדם, זה נקרא בלשון הגמרא, פלגה דגופה. פלגה דגופה. חצי הגוף. חצי גוף, הוא לא שלם. הוא לא מושלם. אבל מצד שני, כמו שזה כל כך הגיוני על פי התורה, והחיבור הזה הוא כל כך חשוב ונכון ושלם, והופכים לבשר אחד, לאותה אחדות, היום כשאני בא לחיים שלנו, ואני אישית התחתנתי רק בגיל 37, מהסיבות שאתה יודע, חשבתי לעצמי, מי צריך את הכאב ראש הזה? אני רואה את חבריי המתגרשים, מסובלים ובלגנים, אתה עושה מה שאתה רוצה, אתה מבלה, זה קל, זה פשוט, זה בעצם הרבה יותר כיף להיות רווק, אז למה צריך להתחתן בכלל? מתברר שבסוף התחתנת, כנראה שבסוף הכיף היה להינשא. אבא ונאמר כך, כל אדם עושה מה שבא לו. האדם שאינו שומר תורה המצוות עושה מה שבא לו. בא לו עכשיו לא לקחת עול, אז הוא לא לוקח עול. גם האדם הדתי עושה מה שבא לו. אבל אצלו, בגלל החינוך שלו וגם הנטייה הטבעית, בא לו להתחתן. וזה בעצם ההבדל. אתה מדבר על תופעה שאולי לא מבחינים בה. היום בעולם, בעיקר באירופה, לא מתחתנים. נכון. זה ישמע מה שאומר כרגע בדיחה, אבל לא. אנחנו רגילים להשתמש ולזרוק. השתתפתי פעם בהרצאה בפני טייסי תל נוף על נושא נישואין. בסיום שואל אותי המפקד, תגיד, תמיד היו קשיים כמו שהיום? כיהודי, שבתי לו בשאלה, את סבך הכרת, שאלתי? אומר לי, כן. גם אצל סבך היו קשיים. ללא ספק. אבל אתה זוכר שאצל סבך לא זרקו כלום מהבית. הוא אומר, כן, הבית היה מלא. אמרתי, תראה מה קורה היום. אני בעד שימוש בכלים חד פעמיים. אנחנו מושפעים מלא להישאר באותה מסגרת זמן רב. ולכן היום כשאומרים לאדם, אדם אומר מה, להישאר איתה 60 שנה בלי להחליף, הוא לא מסוגל. לי אם היו אומרים, אתה רק 60 שנה ולא 80 שנה, לא הייתי מתחתן עם אשתי. אתה רוצה לפחות כמה שיותר זמן. עד הסוף. תראה, בעיית זמן זה לא רק בעיית זמן, זה בעיית של שלימות. חס וחלילה, לפעמים אנשים גם נאלצים להיפרד קודם, אז הם נאלצו, אבל מלכתחילה הם חשבו ללכת לכל החיים. עד הסוף. תשמע, כמו שאתה הבטחת לחברה שלך, אני אוהב אותך כל החיים. הבטחת לה כך, כן, נכון? כלומר, באינטואיציה הפנימית היה לך, לא הבטחת שתואב, הבטחת שתואב כל החיים. כל החיים. זה מצוי באינטואיציה. כל הגלגולים גם, לא עוד בחיים האלה, אנחנו לכל הגלגולים. נכון. אבל אני אגיד לך, מה אתה פעם שהזכיר לי מאוד איזה סיפור או בדיחה, אתה יודע למה היום הם מתגרשים, כמו שאמרת, מתגרשים? כי אנשים אומרים, זה חדש. היינו עם זה שנה, שנתיים, חמש, צריך להחליף. פעם לא היו מחליפים, היו מתקנים. כשמשהו מתקלקל, כשנעליים מתבלות, קונים נעליים חדשות. פעם, אין דבר כזה לקנות נעל חדשה, היו הולכים לסנדלר, מתקנים את הנעל. ולכן הדור ההוא של פעם תיקן, אם היו קלקולים או בעיות בזוגיות, היו מתקנים את הבעיות, משפרים אותה וממשיכים לחיות ביחד. היום זה אופנות, לדעתי. אופן מלשון אופנה. פעם זה ככה, ועכשיו מחליפים למשהו אחר. בוא נחליף, בוא נשנה. אבל באמת, בסך הכל, בסופו של דבר, אנשים לא אוהבים להיות לבד. אז נכון, כשאתה רווק, זה כיף, זה נחמד, זה טוב, זה שנה, שנתיים, 10 שנים, זה אולי גם קל ברמה הגשמית. אבל הבדידות הזאת, בסופו של דבר, היא מאוד מעיקה, ואז כן רוצים למצוא את האחת שאיתה, רק איתה רוצים לחיות. נכון. זאת אומרת, המניעים לנישואים הם בסופו של דבר אגואיסטים. למרות שהמטרה של נישואים הם דווקא אלטרואיזם.
אם אני לא טועה. אתה עולה פה על נקודה מאוד מאוד מעניינת. מצד אחד, אין ספק שאין פעולה שאדם עושה בלא אינטרס אישי. גם אמך, כשרצתה שתאכל, היא אמרה לך, תעשה לי טובה, תאכל. זה דבר נורמלי מאוד. זה מאוד פשוט. גם כשאתה התחתנת, לא חיפשת אישה מסכנה ומללה, מדופרסת, מכוערת, כדי להתחתן איתה. כדי לעזור לה. אלא חיפשת אישה בריאה, חזקה. יפה. טובה, בעלת מידות. לא כדי לתלות אותה ליד תמונות הרבנים להזדהות, אלא כדי שתהיה בעלת מידות טובה עבורך. עם זה אין בעיה בכלל. ואם כבר עלית על הנקודה הזאת, כדאי אולי טיפה להרחיב אותה, משום שהעולם פועל נפלא עם אגואיזם. בעל החנות פותח את החנות כיוון שהוא אגואיסט ואנחנו מרוויחים. נהג המונית, האוטובוס, הוא אגואיסט, ראש הממשלה, ראש העיר, מפקד הצבא, כולם אגואיסטים ואנחנו מרוויחים. המקום היחיד שבו האגואיזם לא עובד, זה הנישואין. משום ששים לב, כשאתה חיזרת אחרי אשתך, שיווקת את עצמך. כן, בטח, תודה רבה, נכון, מצוינת, ודאי, לא נעלבתי לחלוטין. עד עד אנחנו מחפשים בנישואין את אמא. אישה כזאת שאפילו אם אני אכעיס אותה, היא תמשיך לתת לי. אפילו אם אני ארגיז אותה, היא תתחנן לפניי שאני לא אעזוב את הבית ותשמור על קרבה. וזוהי למעשה אחת הטעויות שיש בנישואין, שאנשים לא קולטים שאת אמא עזבנו מזמן. ואילו היינו באמת, זה ישמע פרדוקס, אבל אם היינו באמת מתנהגים בצורה אגואיסטית בנישואין, היו לנו חיים נהדרים. אילו היינו משווקים את עצמנו נכון. למשל, כשאתה רוצה משהו מאשתך, לא היית אומר, תביא, זוזי, תעשה לי טובה, תביא, אוי, תודה רבה. כמו בחיזורים, כמו בהתחלה. מעולה. אז באמת בנישואין היה מצוין. אבל אז המטרה של הנישואין מתחילתה היא אגואיסטית, כדי למצוא לך מישהו שיהיה לך אהבה איתה, נעים איתה וכו', אבל הנישואין עצמם, כשמתחיל החלק האמיתי של החיים, זה כבר סיפור לדעתי אלטרואיסטי, כי אם שם אין את ההשפעה ההדדית אחד על השני, זה עלול לא להצליח, כמו שאנחנו רואים את זה לא מעט. כן, אבל זה בדיוק, זה נהפך לאילוץ. זאת אומרת, אני נאלץ לוותר, נאלץ לתת, כדי לשרוד. וזוהי הטעות, משום ש... אם הייתי מבין, למשל, אני לא מרגיש נסחט כשאני משלם כסף בחנות. זוהי הדרך. אני אתן לו את המוצר שהוא אוהב, הוא ייתן לי את המוצרים שאני אוהב. בנישואין המערכת שונה לחלוטין. אם אני צריך לעשות משהו, ויתרתי, נתתי, ואז אני מצטבר בהרגשה שאני נותן יותר ממה שאני מקבל, וכאן הטעות של הנישואין. וזה מה שבאמת חבל. צריך להיזהר מהדבר הזה. העניין הוא שאני חושב לעצמי, אבל למה להתחתן? אתה יודע, אוקיי, אדם החליט שהוא רוצה לחיות עם מישהי. יש לו איזה עניין, והוא אומר, אני אחיה איתה. מה אני צריך את כל הטקס הזה, ואת האוף, ואת המרק, וכל שהוא יעבור? שאני אעשה מסיבה בבית, נעשה איזה וי כזה, אבל אנחנו יכולים לחיות ביחד. אין בעיה, אני יכול להיות איתה גם בלי הטקס. למה חשוב הטקס? אתה עכשיו שואל שאלה כזאת. אתה אומר, טוב, בסדר, נניח שאנחנו צריכים לחיות יחד באופן קבוע, עם מחויבות הדדית. אבל למה להתחתן? נעשה חוזה אצל עורך דין. את חייב את זה וזה וזה, ואני זה וזה, נחתום או לא נחתום, בואי נקים משפחה, זה יעבוד גם בלי הטקס. מבחינת היהדות, כך היהדות מתייחסת למי שאינו יהודי, שבאמת הוא יכול לעשות טקס ולהפר את הטקס, אין שום בעיה. עכשיו אתה שואל שאלה דתית, כלומר מבחינה חילונית אין בעיה. היהדות בעצם שמה מחסומים שלא יהיה לנו קל להתגרש. מתוך הנחה, שאדם עלול להתעצבן, ולרגע להתעצבן ולהפסיק ולהיפרד, ובאה יהדות ואומרת, בוא נעשה תהליך גירושין שהוא ארוך, בוא נשלם כתובה כדי שאדם יחשוב פעמיים. אם אתה שואל אותי שאלה חילונית, באמת אין שום סיבה להתחתן. נעשה מה שבא לנו. אבל אני שואל אותך שאלה דתית, אמונתית, רוחנית. מה קורה לנשמות שלנו כשאנחנו מתחתנים? טוב, פה אתה עולה על נקודה מעניינת מאוד. בתפיסת היהדות, איש ואישה זה לא איזשהו משהו מקרי. בתפיסת היהדות, איש ואישה הם נשמה אחת שהתפלגה לקראת ירידה לעולם וחוזרת ומתאחדת יחד בחזרה בנישואין. וזה דבר מדהים, אני מוכרח לומר לך מניסיון, שתן לך דוגמה, אני מלמד
את נושא של טיפול זוגי. ואני אומר לתלמידיי, בשיטה הנכונה, אתה יכול להביא בני זוג שרבו תוך תקופה קצרה לידידות. ואומרים לי, זה לא יכול להיות. הרי מי מגיע לטיפול? אנשים שקדשו זה את זה, ריסקו זה את זה, הילדים כבר מגמגמים, הם כבר לא מרוכזים בלימוד. אתה רוצה להגיד לי שתוך שבוע, שבועיים, רק שלא תהיה טעות, לא שאתה גומר את הטיפול, אתה מביא אותם לידידות? אני אומר, העובדות מלמדות, עבורי זו אחת ההוכחות שהם נשמה אחת. לפעמים אני גם מנסה להסביר, בלי שיש לי הוכחה, מדוע באמת בני זוג מרשים לעצמם כל כך בקלות לבקש מהבן זוג דברים שלא מגיע לו. כפי שאמרתי קודם, שתתנהג אליי יפה, גם אם אני לא נותן לך, גם אם אני מרגיז אותך. אתה הרי מכיר את הסיפור על ברי לוין, שאמר לרופא, דוקטור, רגלה של אשתי כואבת לנו. ואני אומר לעצמי, תשמעו, גם אני הגעתי לדרגה שלו. במה שמגיע לי מאשתי, עברתי אותו. עכשיו אני צריך להשלים את מה שמאשתי מגיע ממני. אבל אין הסבר אחר לי. זאת אומרת, אם אתה רוצה בפועל, תוכיח. הרי זה לא דבר שאפשר להוכיח, אבל בשטח, בפעולה, אתה רואה שאנשים בטיפול חוזרים כל כך מהר אחד לשני, מצד אחד, מצד שני מרשים לעצמם לדרוש זה מזה, לי אין הסבר אחר, אלא זה כמו בקשה של יד ימין מיד שמאל. זה אדם אחד. זה אדם אחד. אין לי בעיה. אחד, זה הסיפור, והיו לבשר אחד. האחד, דרך אגב, בגימטריה זה 13, ואהבה זה 13, כך שהאחד הזה ילווה אותנו הרבה פעמים, והמשפט הזה ילווה אותנו הרבה פעמים, אבל עדיין אני לא העברתי לצופים בבית, מה זה אותו טקס? מה הטקס גורם לנשמות להתאחד? הרי בסך הכל אנחנו לוקחים שתי נשמות שונות ומלחימים אותם לנשמה אחת. הרב, הצדיק בחתונה, בעצם עושה את החיבור. בואו נדבר על החיבור, כמה הוא חשוב, החיבור הרוחני הזה, כדי להימנע אולי מהאנשים שחיים ביחד, אנחנו לא צריכים את החיבור הזה, אנחנו התחברנו גם אותו בית, זה מספיק. לא, אנחנו צריכים את ההלחמה הרוחנית הזאת של רב, של צדיק, שבחתונה ילחים את הנשמות. ואיך קורית אותה הלחמה? תראה, לכל מכשיר יש הוראות ייצור, הוראות תפעול. אם באמת נתייחס לנישואין רק כמגורים משותפים, אין שום בעיה, לא צריך תקסים. כיוון שאתה מדבר בעיניים דתיות, אז התשובה היא דתית. התהליך הוא שהתפיסה היהודית היא, כפי שאמרתי קודם, שאנחנו היינו נשמה אחת שהיא התפלגה. התשובה איך להתאחד היא גם צריכה להיות דתית. לא סתם מגורים משותפים, אלא משהו רוחני, מיסטי, שבורא עולם הוא זה שפיצל את הנשמות, והוא זה שאומר לנו מהי הצורה הנכונה שבה הנשמות באמת יתאחדו. כלומר, על פי תפיסת היהדות, בני זוג שגרים יחד, הנשמות שלהם לא יתאחדו. אז איך מחברים? איך מחברים? על פי תפיסת היהדות, כמו שלכל תהליך יש, כמו שלכל חיבור יש תהליך חיבורי, יש חום מסוים, קור מסוים, גם בבישול אגב אותו דבר. איך אתה מגיש, מה לפני מה, בתהליך של חיבור הנשמות, על פי, זאת תשובה דתית, על פי תפיסת היהדות, צריך שיהיו שני עדים, צריך שהגבר יאמר לאישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדעת משה וישראל, מבחינה רוחנית זה בעצם מה שמחבר אותנו. וצריך לדעתי את שבע הברכות, שמחברות את הספירות של הנשמות פנימה, לדעתי. זה דבר נכון. זה השבע הברכות שקושרות את הנשמות אחת בשנייה. הנה כבר אמרת את הדברים הרבה יותר טוב ממני. כלומר, אתה דיברת על התוספת, על לא רק על החיבור, אלא על המגן על החיבור התוספתי שיש הדבר, וזה מצוין. אז למה צריך את התוספת הזאת? הרי בעצם אתה אומר, יש לנו, הכתובה היא החוזה. הרי אנחנו, מה זה פה הטקס? יש גם את החוזה הטכני, כתובה, כתוב, למה אתה אחראי לדאוג, לדרך אגב, הגבר אחראי, רוצים שוויון תמיד, דווקא החובות הם של הגבר, ולאו דווקא של האישה, רק של הגבר שהוא צריך לדאוג. לא, היא גם חייבת, אבל היא חייבת על המובן מאליו, כן, בנוע אבל בחוזה זה עליו. בוא נזכיר את מה הגבר חייב לעשות לאישה. תראה, בוא נאמר ככה, בעצם בתפיסת היהדות, הגבר חייב כמעט בהכל. מי שלא מכיר במערכת המשפטית, אולי יתפלא, מה צריך הסכם על זה? הגבר חייב לדאוג שלאשתו יהיה מזונות, חייב שיהיה לה דיור, חייב לחיות איתה חיי אישות, חייב, שלא נדע, אפילו רפואתה, חייב
שלא נדע במקרה וקורה דבר טרגי לדאוג לקבורתה. דבר שכשחיים טוב אין צורך בכתובה. כל הבעיה היא כשלא חיים טוב. זוהי הבעיה. ואז הכתובה נועדה למצב שבו מה יקרה אם יש סכסוך בין בני הזוג. אז בעצם זה גם חוזה וגם קטע רוח, אני חושב שפה יהיה רוחני בחתונה, קשר בין נשמות וגם את החוזה הכתוב. זאת אומרת, החתונה מרכזת הכל ביחד. דבר מעניין מאוד. אחד ממחותניי היה אב בית דין לנושא גירושין. הוא לא היה אדם מיסטי בכלל. והוא טען שהוא בדק שכל או רוב, אני לא זוכר כרגע, שהיו באים אליו לגירושין, הוא בדק את הכתובות שלהם, הם לא היו תקינות. וכאן בעצם מתחזק מה שאתה אומר, שהכתובה לכאורה זה דבר, הסכם טכני, מסחרי, שהוא בנספח, מתברר שיש לו השפעה רוחנית, גם מה יקרה לבני הזוג. כן, זה משפיע. אגב, באמת כדאי לבני זוג לוודא, אם יש להם קשיים, האם הכתובה נכתבה בצורה הנכונה, שמות של בני הזוג, מיקום הנישואין שלהם. מותר גם שהכתובה תהיה בבית, ושהם אפשר למצוא אותה, ותהיה בתוך חדר השינה. אם כבר נכנסת לסיפור הכתובה. בסדר, בבית צריך שיהיה. בעצם יותר נכון, בבעלותה, במקום שמור עבור הכלה. כיוון שהמסבך נועד לכלה, אז יכול להיות מקום שמור עבור הכלה. אז בעצם הטקס הזה לא דואג לרומנטיקה או לאהבה בין בני הזוג, הוא נותן לו רק מסגרת וחיבור רוחני. עכשיו תתחילו לעבוד ביניכם. כן, אבל בוא נאמר ככה, הרומנטיקה צריכה להיות על רקע של בית, של אוויר, של ריח, של תנאים כלכליים. אם אין תנאים כלכליים, בני הזוג יסתכסכו. במסגרת הזאת יש גם את הכתובה. האם בני זוג אי פעם חושבים על הכתובה? ברור שלא. כאמור, היא נועדה למקרה שחס וחלילה בני הזוג אינם מסתדרים. כל חוזה בין התקשרות מסוימת עושים אותו על מנת שאם יקרה צרה. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להוציא את החוזה כבר מהמגירה ולהגיד, רגע, מה אמרת לי הבוס? יש לנו חוזה שכתבנו לפני 5 שנים כך וכך. החוזה בכלל תמיד מומלץ, תכתוב אותו, תשכח ממנו, זה רק במקרה של יום הדין. אבל בסופו של דבר אני רוצה קצת לסכם את מה שדיברנו עוד עכשיו. למרות התקופה הלא פשוטה, שהיום רואים הרבה מאוד גירושים, ורווקים סך הכל נהנים, ובאופן גשמי קל להם לחיות לבד, יש לנו את הדבר הזה, ובסוף מתחתנים, ויש את האפשרות כמובן לעשות זה כדת וכדין, ולהלחים את אותם נשמות, וללכת לפי ציווי התורה באמת, שבסופו של דבר, והיו לבשר אחד, שהיו בעצם לאיש אחד, לנשמה אחת, של חיבור אמיתי בין שתי נשמות לנשמה אחת שהיא... בעצם האדם הופך מאגואיסטי לאטרואיסטי. זאת אומרת, הוא חושב בעצם על אשתו לפני שהוא חושב על עצמו? תראה, בוא נאמר כך. אם שמת לב, אני קודם עשיתי הפרדה בין מחשבה דתית למחשבה חילונית. ואמרתי, אם מישהו רוצה במחשבה חילונית, גם תפיסת הידות לגבי הנוכרים, לא עושים טקס. אבל אם אתה שואל אותי במבחן התוצאה, הסקרים מלמדים, וגם אסביר מדוע, שזוגות שחיו לפני הנישואים, הנטייה שלהם להתגרש לאחר מכן, מבחינה מספרית היא רבה יותר מאשר הזוגות שלא חיו יחד. עד כאן עובדות. עכשיו מתחילים הסברים של התיאוריה למה זה. אחד ההסברים, התרגלנו לחיות בלי מחויבות. ואת זה אנחנו לוקחים גם אחרי הנישואים. מתברר שזה לא פשוט, אם לא יהיה מחויבות, זה דבר שנהפך לקשה. ב' לפני הנישואין עדיין השקענו בלא משים כדי לשמר את בן הזוג. אחד הקשיים שיש לאחר הנישואין זה שהוא כבר שלי, כבר שלי, אני לא צריך לשמר. כלומר, אם אתה שואל מבחינה מציאותית מה בסופו של דבר טוב לאדם, אין ספק שטוב לאדם להתחתן. אם הוא יהודי כמובן. רגע, אני מנסה לעשות הפרדה. אני רוצה לבקש לומר, זה יכול להיות הסכם, בבקשה, אם מישהו רוצה. אם אתה רוצה ליצור תוכן רוחני לנישואין, זה צריך להיות הסכם דתי. מי שחושב שהוא יכול להסתדר בלי זה, אז כמובן אני אכאב כהיותי אדם דתי, שאחי מתחתן לא בצורה הדתית. מבחינת, אם אתה מתעלם רגע מהרוחניות, אז יכול להיות באמת שלא יהיה הבדל. אם זאת אתה רואה עובדתית, שגם בציבור הדתי שיש גירושים, אבל זה כותבים מאוד מבחינת המספרים, במה שקורה. כן. זה לא רק הנושא של הנישואין, זה נושא של החינוך והשקפת העולם, ותפיסתנו לגבי קשיים, ותפיסתנו לגבי מי מנהל את העולם. ולא רק זאת, זה המחויבות ההדדית.
שהיא לא כל כך נמצאת. הרי בוא נבין משהו. כשאדם שלא קיבל חינוך דתי, התפיסה שלו, בין במודע ובין בלא מודע, להיות טוב לחבר, לאשתי, משום שזה כדאי שיהיה טוב. אם אני לא אכתוב פרחים, יהיו בסביבתי. לעומת זאת, האדם הדתי צריך להיות טוב לזולת, בלי קשר אם לזולת מגיע או לא. לשם זה באתי לעולם, להיטיב לסביבתי, ובראש בראשונה להיטיב לאשתי או להיטיב לבעלי. וזה יוצר הבדל עצום. בגלל שאם ההבדל הוא רק מה טוב ומה לא טוב, אז יש דבר שהוא בעיה. אדם מוכן להיות טוב, אבל למשל, יש דבר שנקרא גורם המיידיות. גורם המיידיות קובע שאדם מעדיף הנאה קטנה אם היא תהיה הרגע, על פני רווח גדול לטווח ארוך. מה של סיגריות, יודע שהסיגריה מקצרת את חייה, מעיקה על ריאותה, מעיקה על כיסו. הוא חי את הרגע, מה יהיה? חי את הרגע. זה רחוק ממנו. וזה בדיוק הדוגמה שאתה אמרת, הבחור חי את הרגע, זה עוד מסתדר מחוץ לנישואים, בגלל שאז הוא יכול להחליף בבחורה אחרת, זה לא מסתדר בנישואים. גם האדם הדתי חי את הרגע, שלא תהיה טעות. אין הבדל בין אדם דתי לאדם חילוני מבחינת האדם. אדרבה, האדם הדתי הוא גם חילוני וגם דתי. הדת למעשה מעצבת אותו, אומרת לו עכשיו מתחשק לך להתפרץ, לא, אתה לא תתפרץ. לא בגלל שלא מגיע לה שתתפרץ, אלא משום שאתה עם עצמך כלפי בורא עולם אסור לך להתפרץ. כרגע מגיע לך לסרב לעזור לאשתך. עזור לה, לא בגלל שמגיע לה, יכול, לא משנה אם מגיע או לא או לא. אתה אמור להשפיע ולעשות אותו. אדם בא לעולם לעבודה אישית, ולכן זה הבדל עצום אם זה נישואים דתיים או לא נישואים דתיים. יפה, ועל המחויבות הזאת, ועל ההבדל בין נישואים דתיים ללא דתיים, ולכל השוני בין גבר לאישה, ולמה ואיך, עוד נמשיך בפרקים הבאים. תודה בינתיים, תודה כבוד הרב שמחה כהן. תודה רבה גם לכם, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו ניפגש ממש בפרק הבא לזוגיות, ממש בקרוב. להתראות בינתיים.